for questions afterwards. So our first speaker this morning is Monty Zalkin, whose paper is entitled Jerusalem of Lithuania in the Cape, the Cultural Identity of South African Jews in the First Half of the 20th Century. Monty Zalkin is a professor of modern Jewish history in the Jewish History Department at Ben Gurion University of Negev in Israel. His special field of interest is the cultural and social history of Lithuanian Jewry until the Second World War. Among his many publications are the Jewish Enlightenment in the Russian Empire, Social Aspects, Modernizing Jewish Education in 19th Century Eastern Europe, Jewish Farming and Farmers in the Jewish-Lithuanian Cultural Region, the Concept of East European Jewry, and Childhood in Traditional Eastern European Jewish Society. You get a sense there of the breadth of his scholarship on Jewry in Eastern Europe. Our second speaker this morning will be Jean-Paul Burke from the University of Cape Town. And his paper is titled The Tradition of Talmud Study in Cape Town and Yeshiva Tachmoni. Jean-Paul Burke was born and raised in Pretoria in South Africa, and after high school studied in Yeshiva in Johannesburg and moved in 2013 to Cape Town to work for the University of Cape Town Libraries in the Jewish Studies Library at the Kaplan Center. He has a keen interest in the religious life of South African Jewry and holds degrees from UNISA, the University of South Africa, both an undergraduate degree and a degree in librarianship. Our final speaker will be Dr. Veronica Belling, also associated with the University of Cape Town and with the Kaplan Center. Her talk will be titled A Shadow of My Former Self, the Eastern European Immigrant Experience in South Africa. Dr. Belling was the Jewish Studies Librarian at the University of Cape Town and in the Kaplan Center for 31 years, from 1981 until 2012. She holds a diploma in librarianship from the Hebrew University of Jerusalem, as well as an undergraduate degree from UNISA and an MA and PhD from the University of Cape Town. Her publications, which are very broad-ranging and very extensive, include books and articles that focus on South African Jewish bibliography, on Yiddish theatre in South Africa, and South African Jewish women. And she's translated several South African Yiddish works into English. So we'll start with Professor Zalkin. Thank you, תודה רבה, בוקר טוב. אני רוצה לפתוח בהערה אישית. הנוכחות שלי פה סוגרת מעגל. לפני בערך 20 שנה קיבלתי יום אחד טלפון, לא עבדתי באוניברסיטת בן גוריון, קיבלתי טלפון ממי שהיה אז ראש המחלקה באוניברסיטת בן גוריון, מחלקה להיסטוריה יהודית. הוא אומר, תשמע, מסתובב פה יהודי אחד שהוא רוצה לתרום כסף לצ'ר להיסטוריה של יהודי ליטא. האם אתה מוכן לבוא ללמד כאן? אתם יודעים, באקדמיה לא מסרבים להצעות כאלה. שמו של האיש היה, אני מניח שם מוכר יותר ליהודים שחיים בדרום אפריקה, סולי ילין. והיתר זה היסטוריה. אז זאת ההערה הראשונה. ניגש לעניין עצמו. משלהי המאה ה-19 הפכה דרום אפריקה ליעד ההגירה העיקרי של יהודי מרחב התרבות היהודית ליטאית. בשונה ממרבית יהודי מזרח אירופה שבחרו בצפון אמריקה כיעד ההגירה המועדף, העדיפו רבים מיהודי ליטא, ובעיקר מהפרובינציה של קובנה, את המסע הארוך לדרומה של יבשת אפריקה. למרות שאין בידינו נתונים מספרים מדויקים, הערכה הרווחת במחקר היא שכ-40,000 מיהודי מרחב תרבותי זה, כלומר כרבע מכלל הקהילה היהודית שחיה בליטא, היגרו לדרום אפריקה. בפועל היה זה הלנדסמנשאפט הגדול והמשמעותי ביותר של יהודי ליטא מעבר לים. רבים מההיבטים ההיסטוריים, הדמוגרפיים, הכלכליים והחברתיים של תופעה זו נדונו כבר בספרות המחקר, למשל מילטון שיין שיושב פה, וגדעון שימוני, מאוניברסיטה העברית ואחרים. בדבריי היום ברצוני להתייחס להיבט מסוים של גל הגירה זה, וכוונתי לשאלה עד כמה ובאלה אופנים שימרו מהגרים אלה את זהותם הליטאית במולדת החדשה, ובמילים אחרות, עד כמה מדובר בדיאספורה. כלומר, אני בעצם שואל, השאלה שאני שואל, עד כמה הקהילה היהודית בדרום אפריקה היא סוג של דיאספורה, אם בכלל? הדיון בשאלה הזו מתבסס על ההנחה, שגם היא כבר נדונה בעבר בספרות המחקר, שקבוצות אתניות החיות במרחב מוגדר מסגלות לעצמן מכלול של מאפייני זהות קולקטיביים,
המקבלים ביטוי בשפה, באופני התנהגות, בפרופיל תעסוקתי. נדמה לי שירון הראל דיבר על זה אתמול. בצורת הזיקה וההתייחסות אל קבוצות אחרות, המשתייכות לאותו מרחב אתני ועוד. כפי שטענה כבר האנתרופולוגית ליסה מלכי, people are often thought of and think of themselves as being rooted in a place and as deriving their identity from that rootedness. End of quote. בהקשר של הדיון הנוכחי, כוונתי לקבוצה המכונה או הידועה כליטווקס או ליטווקס, אתם לא מדברים? כלומר, ליהודים שחיו במרחב המוכר היום כליטה, בלרוס, מזרח לטביה או צפון מזרח פולין. ובהגדרה ההיסטורית המחקרית, מרחב התרבות היהודית ליטאית. באשר לפרמטרים שהגדירו את גבולותיו של מרחב זה, העיר שהפרמטר הבסיסי והמקובל על מרבית החוקרים לקביעת גבולות אלה הוא השימוש בדיאלקט הייחודי של שפת היידיש, מה שידוע כיידיש ליטאי. אם לא דיברת יידיש ליטאי, אתה לא שייך למרחב התרבותי הזה. לכך ניתן לצרף גם מאפיינים נוספים, כגון תפיסה רציונלית של המציאות. זה הבסיס למיעוט העיסוק בטקסטים קבליים ולהתנגדות לחסידות, ייחוס חשיבות רבה ללמדנות ואינטלקטואליזם, עקשנות, פרופיל תעסוקתי ייחודי, מספר רב באופן יחסי של בעלי מלאכה וחקלאים, וכן התייחסות ייחודית על המוות וכל הכרוך בו, ואני לא אעריך בזה כאן. יש לציין שמאפיינים אלה דומים מאוד גם למאפייניה של האוכלוסייה הלא יהודית במרחב התרבות הליטאית. בהקשר היהודי ניתן להוסיף גם דברים אחרים, כמו רמה גבוהה באופן יחסי של ידיעת השפה העברית, הזדהות בהיקף משמעותי עם התנועה הציונית ומטרותיה ועוד. בבסיס הדיון דלהלן עומדת ההנחה שלמרות המרחק הרב של המהגרים היהודים ליטאים בדרום אפריקה מארץ המוצא, שמשמעותו העיקרית הייתה הסיכוי הנמוך לסובב את הגלגל לאחור, אולי זה נשמע מוזר, אבל מי שמכיר את המחקרים של יונתן סרנה, יודע שהוא הצביע על תהליך השיבה מצפון אמריקה למזרח אירופה, כמו גם המבנה הדמוגרפי והאתני המורכב במרחב החדש שבו חיו, התבוננות במגוון היבטיהם של חייהם של היהודים יוצאי ליטא בדרום אפריקה, מצביעה על מגמה חזקה של שימור מרכיבי היסוד בזהותם התרבותית, החברתית והכלכלית. דבר זה בא לידי ביטוי, למשל, באופני השימור של מגוון קשרים עם החברה היהודית בליטא, בעיקר בתקופה שבין שתי מלחמות העולם, ומי שקורא את המקורות, רואה שממש החברה היהודית בליטא מתייחסת לחברה היהודית בדרום אפריקה כאילו היא העיירה הסמוכה, ובמידה רבה מאוד גם להפך. בהקשר זה ניתן לציין את קיומן של אגודות וולונטריות למטרות צדקה כאן, שלא רק שהתארגנו על בסיס עיר או עיירת המוצא בליטא, אלא גם נתנו לכך ביטוי בשמותיהם, דוגמת חברת לינת צדק דה פוניבש, חברת לינת צדק דה שדובה, אנשי אחיעזר דה קרקינובה, אלה שמות של עיירות ליטאיות, ועוד. את הנוכחות הבולטת של כתבות העוסקות בחברה היהודית בליטא, שפורסמו בעיתונות היהודית בדרום אפריקה, ובמקביל את העניין הרב שגילו יהודים בליטא במתרחש בקהילות היהודיות בקייפ טאון וביוהנסבורג. מגמה זו קיבלה ביטוי משמעותי גם בהקשר הדתי-ממסדי. כך למשל, הסמכות הדתית המשמעותית עבור רבים מיהודי דרום אפריקה הייתה הרב יצחק אלחנן ספקטור מקובנה, מי שכונה רבן של כל בני הגולה, וזאת גם שנים רבות לאחר מותו. כיוצא בכך, ברשימה שפרסם הופמן בשנת 1916, 30 מתוך 39 רבנים, חזנים, מוהלים ושוחטים, שפעלו בדרום אפריקה באותה שנה, 1916, נולדו והתחנכו במרחב התרבות היהודית-ליטאית. במקרה של חברת מהגרים, לשימור הזהות הקולקטיבית נודעו כמובן יתרונות כלכליים וחברתיים משמעותיים, בעיקר בחברה מורכבת כולה מקבוצות מהגרים הנאבקות על משאבים מוגבלים ועל מיקום בעמדות כוח, לפחות בדור הראשון של ההגירה. לשימור הזהות הקולקטיבית נודעו גם יתרונות שאינם פרקטיים בהכרח, והיא שימשה, בלשונו של הסופר אירווינג האו, and I quote, a setting for a shared and legitimate venting of nostalgia, end of quote. צורך זה התחזק באופן משמעותי לאחר מלחמת העולם השנייה והשואה שפקדה את יהדות ליטא. זהות ליטאית זו, כמו גם דימויה בעיני מתבוננים מן החוץ, היו כה בולטים עד שנחום סוקולוב, שהכיר היטב את הפסיפס התרבותי המגוון של העולם היהודי במחצית הראשונה של המאה ה-20, כינה את הקהילה היהודית בדרום אפריקה לא פחות מאשר קולוניה ליטאית. ההקשר בו נאמרו הדברים מצביע על כך
שסוקולוב לא התכוון אך ורק להיבט המספרי והדמוגרפי, אלא בעיקר להיבט של הזהות התרבותית. אחת הדרכים המקובלות לבחון את שורשיותם ועוצמתם של מאפייני זהות קולקטיביים של קבוצה חברתית מוגדרת, היא בחינת מידת והיקף השתמרותם בקרב בני קבוצה זו החיים מחוץ למרחב הגיאו-אתני בו התעצבו מאפיינים אלה. או בלשון אחרת, מהי מידת ההשפעה של המרחב הגיאו-אתני החדש על זהותם הקולקטיבי של המאגרים? דיון זה קשור במהותו להבנת המושג דיאספורה, שתרגומיו השונים לשפה העברית, גולה, פזורה או תפוצה, לא מביאים לידי ביטוי ממצא, לפחות לטעמי, את מהותו ומגוון משמעותיו. היה מעניין אותי לראות איך המתרגמת תרגמה. ובהתייחס למקרה בו אנו דנים, להבנת תהליכי השימור והשינוי בזהותם הקולקטיבית של הליטווקס, שהיגרו לדרום אפריקה בשלהי המאה ה-19 ובשליש הראשון של המאה ה-20. מחקר המושג דיאספורה על מכלול היבטיו נמצא בשנים האחרונות שוב במוקד הדיון המחקרי, וזאת במידה רבה מאוד בשל תהליכי הגלובליזציה המואצים, הגירה מואצת ורחבת היקף של קבוצות אתניות ודתיות. כך למשל, זה מאוד מעניין, עד לפני מספר לא רב של שנים, כמעט בכל מחקר שעסק בנושא זה נעשה שימוש בדוגמאות מההיסטוריה היהודית קודם כל, ובמידה משנית מההיסטוריה הארמנית. מי שמכיר את התופעה, יש שם גם מושג דיאספורה, שם הוא מושג משמעותי. לדוגמה, במחקרו של סטפן דופו, הרואה במקרה היהודי את הבסיס לאחד משני המודלים המקובלים של המושג, כפי שהוא הגדיר. Characterized, I quote, by migration or exile, nostalgia, perpetuation of original traditions, customs and languages, and a dream of return to the homeland. ושימו לב לסאפיקס של המשפט. עם זאת, לאחרונה, אנו עדים להרחבה משמעותית של מקרה המבחן בדיון על דיאספורה, תוך התמקדות בקבוצות מהגרים שמוצאן מהודו או מפקיסטן, וכן מהמזרח הקרוב. אם תעיינו בכתב העת Diaspora Studies, תראו ש-90% מהמאמרים מוקדשים להגירה, בעיקר מתת היבשת ההודית. בהקשר זה, חלו גיוון והרחבה משמעותית גם בדיון במרכיבי היסוד של תופעה זו, כגון זהות, תרבות, התאמה ואינטגרציה של הקהילה הדיאספורית בחברה המארחת ולאו דווקא הקולטת. זיקת חברי קהילה זו למרחב המוצא ולמרחב היעד, וכתוצאה מכך גם בניסיונות להגדרת המושג דיאספורה. הגדרות האלה מצויות על נקודות שונות בספקטרום רחב, החל מהגדרות כוללניות, דוגמת זו של ג'ון ארמסטרונג, המייחס מושג זה, and I quote, any ethnic collectivity which lacks a territorial base within a given polity, ההגדרה הבסיסית מאוד, דרך התפיסה המייחסת מקום מרכזי בהגדרה הנידונה למושג מולדת. כך למשל אצל גבריאל שפר, המייחס מושג זה, ואני מצטט, ל-ethnic minority group of migrant origins residing and acting in host countries but maintaining strong sentimental and material links with the countries of origin, their homelands. And again, שימו לב עוד פעם, המונח הומלנד, מולדת, חוזר בדיון הזה שוב ושוב. אולי דוגמה טובה ביותר, אחד מהחוקרים החשובים של מושג הדיאספורה, ויליאם ספרן, הוא כותב כך, and I quote, the concept of diaspora can be applied only if it shares several of the following characteristics. Dispersion from an original center to at least two foreign regions, that's interesting, existence of a collective memory about the original homeland, common belief in the minority status of the group, definition of the homeland as the place to return to, commitment to the maintenance or restoration of the homeland, and the continued presence of relationships to the homeland. Again. בהקשר של הדיון הנוכחי, דומה שהגדרות אלו בעייתיות משהו, שכן גם אם נקבל את ההנחה שהמגדיר הבסיסי של המונח דיאספורה הוא מידת הזיקה שבין כאן לשם, בין ארץ המוצא לארץ היעד, הרי שהמשמעות המורכבת של המושג מולדת, homeland, בהקשר היהודי, וביותר בהקשר של היהודי הנודד, the wandering Jew, מגבילה את אפשרות השימוש בהגדרתם של שפר וספרן, בכל הנוגע לנושא הנידון כאן. האם היהודי הליטאי שהיגר לדרום אפריקה עזב מולדת? הדבר תלוי כמובן בתפיסתו שלו את הארץ בה נולד וגדל. האם הכוונה במושג זה לחברה היהודית בליטא, ששימשה עבורו מהן מולדת וירטואלית, או שמה גם למרחב הגיאוגרפי עצמו, ולאוכלוסייה הלא יהודית שחיה בו?
נושא שהרחבתי עליו במקום אחר. מהי משמעות העובדה שבהקשר האתני-לאומי, בפועל הוא לא עזב מולדת, אלא דיאספורה, גולה, על פי תפיסת העצמי, על תפיסת העצמי שלו כ-immigrant and immigrant. מה השפעת הנחות אלה על הזיקה שהוא מפתח כלפי הארץ שאותה הוא עזב והארץ שאליה היגר? וכן, עד כמה מרכיבים אלה אכן מושפעים מההקשר האתני-לאומי? ושם על הזיקה שנוצרה והתפתחה לארץ בה נולד וגדל, לטבע שלה, למזג האוויר, לשפה, לתרבות וכל כך יוצא בזה, נודעת השפעה משמעותית יותר על תפיסת העצמי שלו כגולה או כנבד. או שם מדובר בכלל בסוג של ישות גלובלית קוסמופוליטית. ואולי, בפיתוח והרחבה של המודל הייחודי, אותו כינתה המשוררת היהודית ממוצא ליטאי, אם אני מתכוון כמובן ללאה גולדברג, כידוע, שתי המולדות, והיא דיברה בפירוש על הכאב של שתי המולדות. ואני מאוד ממליץ לקרוא את השיר שלו. דהיינו, במקרה של היהודי, של המאגר היהודי מליטא לדרום אפריקה, הכוונה הייתה כנראה בראש ובראשונה לארץ ישראל, המולדת האוטוכטונית, אולם זו שנתפסת לא במונחים ארציים ריאליים, אלא במונחים מיתיים ומיסטיים, משהו שמזכיר את התפיסה הנוצרית של ירושלים של מעלה. ולצידה, ליטא, המולדת החלופית, הארצית והנוכחת בזיכרון ובתודעה האישית. ניתן כמובן לטעון שדילמה זו איננה ייחודית למקרה הדרום אפריקאי, והיא רלוונטית לכל מאגר יהודי באשר הוא. ואולם אם בזהות קולקטיבית של קבוצות מאגרים עסקינן, יש לשים לב לייחודיותו של המקרה של דרום אפריקה. שכן שלא כמו עמיתיהם שהיגרו למשל לצפון אמריקה, הליטווקס שהיגרו לקייפטאון או ליוהנסבורג, או למקומות אחרים, לא נאלצו להתמודד עם מסורות תרבותיות יהודיות דומיננטיות שעיצבו גלי מאגרים קודמים. לא זו בלבד, אלא שבשל הדומיננטיות המספרית שלהם, נהדר כמעט לחלוטין ממד התחרות עם מסורות תרבותיות של קבוצות מהגרים יהודיות מקבילות שמוצאן בפולין, ברומניה או בגליציה, כפי שאנחנו מכירים מניו יורק, למשל. וכך גם באשר למסורות ותפיסות תרבותיות של חברת רוב קולטת. לשון אחרת, לטעמי לפחות, היה זה מקרה ייחודי בהיסטוריה של התפוצה היהודית בראשית המאה ה-20, בו הקבוצה הדיאספורית הורכבה באופן כמעט מוחלט מיוצאי מרחב תרבותי הומוגני. לאור זאת, ובהנחה שלמרות כל האמור לאל, עדיין מדובר בקבוצה הרואה את עצמה כדיאספורית, דומה שיש לנסות ולבחון מצב זה לאור הגדרות פרטניות יותר של המושג, או כאלה העונות על מודלים מורכבים יותר. כך למשל, במחקרו של דניאל נאויו, העוסק בזהויות דיאספוריות, הוא מגדיר, יש לו הגדרה מעניינת, weak diaspora and strong diaspora, וכשהוא עוסק ב-weak diaspora, הוא מאפיין את זה באופן הבא, groups of individuals who trace their roots back to one homeland, but who live permanently outside that homeland, and whose ethno-cultural relation to the homeland has not vanished. הוא מדגיש את העובדה שבמקרים אלה, a particular myth of return is not necessary to define a group of a diaspora. As a diaspora, sorry. אכן דומה שההגדרה מעין זו של מושג הדיאספורה תואמת יותר את הסיטואציה הנבחנת כאן. בצד תחושת הזהות הליטאית העמוקה של המאגרים היהודים יוצאי ליטא בדרום אפריקה, לא ניתן להבחן בשיח שלהם את קיומו של מיתוס השיבה לליטא גם בתקופה שלפני השואה. אחד החוקרים המובילים בדיון על מושג הדיאספורה, ואני מניח שאלה מכם שמצויים בשיח התפלו שלא לא השמעתי את דבריו עד עכשיו, אז הגעתי לזה, הוא רובין כהן, בעצמו במקור מדרום אפריקה. במחקריו הוא מגדיר ארבע תת קבוצות דיאספוריות. הראשונה, victim diasporas, השנייה, labor diasporas, השלישית, trade diasporas, והרביעית, imperial diasporas. במסגרת חלוקה זו, כהן משייך את הדיאספורה היהודית לקבוצה הראשונה, זו שנקלעה למצב זה בשל היותה קורבן לאלימות מסוג זה או אחר. אין ספק שבהכללה הוא צודק, אלא שדווקא המקרה של יהודים יוצא ליטא בדרום אפריקה, מהווה יוצא מן הכלל. למרות הדימוי הרווח בדבר הפוגרומים שהחלו בשנת 1881 בדרום רוסיה, כמניע העיקרי לגלי ההגירה הגדולים של יהודים ממזרח אירופה בשלהי המאה ה-19, יש לזכור שיהדות ליטא לא נפגעה, לא במישרין ולא בעקיפין, מאירוע זה. כפי שהראה בגלי האלימות קודמים, דוגמת הפוגרומים של אמצע המאה ה-17, שמוכר לנו כאן, פוגרומים של חמלניצקי,
והן בפוגרומים שהתרחשו בדרום רוסיה בשלהי מלחמת העולם הראשונה, המרחב הליטאי נותר מחוץ לתמונה. אלה מכן, מאיתנו שלא יודעים, עד מלחמת העולם השנייה אין פוגרום בליטא. מושג פוגרום היה מוכר להם רק מהשיח, הם לא חוו דבר כזה. לא אתעכב כאן על הסיבות לכך, אולם יש לזכור שההיקף וביטויי העוינות והאלימות כלפי יהודים מצד חברת הרוב הסובבת במרחב הליטאי עד מלחמת העולם השנייה, אני מדגיש, היו מהנמוכים יותר באירופה כולה, וכפי שאמר לי פעם יהודי שחי בקובנה בין שתי מלחמות העולם, אמר את זה באנגלית, he said, we lived in a kleine America, you know, mixture of English and Yiddish. הרעיון מאחורי זה, חיינו כמו באמריקה. כיוצא בכך, צריך לזכור, האוטונומיה הפוליטית-תרבותית ממנה נהנו יהודי ליטא בשנותיה הראשונות של המדינה הליטאית העצמאית, תופעה ייחודית לגמרי בעולם היהודי, ממש אוטונומיה, מוסדות וייצוג כלפי המדינה, מה שנהוג לקרוא בספרות האנטישמית מדינה בתוך מדינה, זה פעל בצורה מאורגנת, זה גם מאפיין מאוד מאוד ייחודי, שצריך להבין או לראות את כל המונח הדיון ביהודי ליטא בהקשר שלו. ואכן, בחינה קרובה יותר של מניעי הגירה בקרב יהודי קובנה, פוניבז' ושבלי, מצביעה דווקא על המצב הכלכלי הקשה ששרר באזור זה, ולא על חשש מאלימות כמניע מרכזי להגירה. אשר על כן, דומה שבהתייחס לחלוקה שהציע כהן, יש לכלול יהודים אלה בקבוצה השנייה, זו של לייבור דיאספורה. דבר זה מהווה גם את אחד ההסברים לכך שיהודי ליטא בחרו דווקא בדרום אפריקה כיעד הגירה מועדף, כפי שהציע למשל חיים גרשטר באחד המאמרים, אבל אז הוא לא יחיד. למרות הנאמר לאל, אני לקראת סיכום, יש עדיין מקום לבחון האם וכמה הקבוצה הדיאספורית של יהודי ליטא בדרום אפריקה עונה לקריטריונים אותם הציע כהן כתבחינים להגדרת קבוצה כדיאספורית. הבה נבחן את מידת תקפותם של קריטריונים אלה במקרה הנדון כאן, נעשה את זה במהירות. הקריטריון הראשון שלו, dispersal or expansion from a homeland to at least two foreign regions. ובמקרה שלנו זה לא ברור, משום שרובם מהגרים לכאן. אז השאלה אם יש לנו שני יעדי הגירה, אם כי ארץ ישראל היא גם יעד הגירה. נכון? הפרמטר הזה הוא חלקי. Second, a collective memory about a homeland. כאן, שוב, what is a homeland? Third, idealization of the homeland. Again, which homeland? And what idealization of Lithuania, of Palestine, Eretz Israel? Next, a return movement. Well, I don't know. Do you know, Martin, about any idea of return to Lithuania? Negative. Next, a strong ethnic consciousness. Well, I may say positive. Next, a troubled relationship with host societies. Here I would say partially. אם אתם זוכרים אתמול בדוגמה היחידה שהקרין אייל, לא היחידה, האחרונה, על הטקסט הזה של לקוח מברודי, שנכתב פה, כן? בינתיים כבר בדקתי אותו. הטקסט הזה מצייר תמונה מאוד קשה של יחסים בין יהודים בדרום אפריקה לאוכלוסייה המקומית, תמונה של אנטישמיות. אז השאלה עד כמה הרלשנשיפ היחסים עם אוכלוסייה המקומית טובים או לא טובים, זו שאלה מעניינת. Next, a sense of empathy and solidarity with co-ethnic members. Positive. And the last one, an enhanced creativity, absolutely positive. ואני מסיים, that's my conclusion. אכן, כפי שניתן לראות, הקבוצה הדיאספורית בה אנו עוסקים עונה על חלק או על חלקם של תבחינים אלה. דומה לי שהמסקנה העיקרית העולם מבחינה זאת היא שבשל הגיוון הרב במודלים של דיאספוריזם, התופעה הקשה ביותר להגדרה. And a final personal remark. שנים רבות אני חוקר את עולמם של יהודי ליטא, הליטווקס. למדתי להכיר מקרוב את עיירותיהם, תפיסות עולמם, מערכות החינוך שלהם, אורחות חייהם, השפות שבהם הם דיברו, המאכלים שלהם, לא מי יודע מה, ההומור המיוחד שלהם, הרבה יותר טוב, ועוד ועוד. לכאורה, מה יכול להתחדש אחרי שנות מחקר כה רבות? וצריך לזכור שיש נתק כמעט מוחלט בין חוקרי יהדות ליטא לבין חוקרי יהדות ליטא בדרום אפריקה. כלומר, אלה לא נוגעים באלה. קבוצה של חוקרים שקדמו לי, איש מהם כמעט, כלומר, הזכירו את יהדות דרום אפריקה, אבל
לא היה להם עניין, וההפך. אולם דומה שזה טבעה של ההיסטוריה החברתית, הצופנת בחובה מגוון כמעט אינסופי של היבטים, שהרי בבני אדם אנו עוסקים. בכל אחד מהם, כידוע לנו, מהווה עולם ומלואו, שלא לדבר על קבוצה חברתית מגוונת ומורכבת. והנה, התבוננות במאגר היהודי ליטאי, במקרה זה המאגר שהתיישב בדרום אפריקה, חושפת גם היא מורכבויות חדשות, ומאפשרת תובנות חדשות בוודאי ככל שמדובר במושג דיאספורה. תודה רבה. Thank you.